נכנסתי עם הטלפון לים, והטלפון הלך וכולי. את תקני טלפון חדש, נכון? כנראה. נכון. ואז תחזרים... שזה קרה לי כבר, שלא תתבלבל. זה לא בים, זה נפל באסלה. בדיוק. אני הייתי סולידי. בסדר, אני שמה הכל על השולחן. בסדר, גם ספציפית את זה שמת על האסלה, אבל בואו נתקדם. אבל... אז היית בחוויה הזאת, ואז קנית במיטב כספך טלפון חדש. והכל עולה מהענן. נכון, הכל עולה מהענן, וכל ההיסטוריה... זאת אומרת, אולי היו כמה דברים שלא 100% הסתחזרו, אבל ב-97% זה אכן היה. נו, אז מה הבעיה? איתה. כן, בבקשה. אני מניח שאם הפצ"רית לשעבר הייתה רוצה, אפשר היה לעשות את הדבר הזה. מה זה אם היא רוצה? הם לא יכולים לעשות את זה במקומה? החוקרים? אז חברת אפל היא חברה שמשקיעה מאוד בפרטיות של המשתמשים שלה. וחלק מה שהם עושים זה מאוד מאוד קשה לבן אדם שאיננו בעל המכשיר להיכנס וטוב שכך, כן? בשבטנו כאנשים תמימים שלא רוצים שיחדרו לנו למכשירים. אז באמת צריך להזדהות בצורה שבה מזדהים מול אפל, המכשיר הקודם, סיסמה וכו'. מה הכי חזק? רגע, טל בארי, אתה בעצם למחייתך לא פורץ טלפונים, אבל לומד את נושא פריצת הטלפונים. נניח שמתפוצצת מחר פרשת שחיתות ברינה ועקיבא. תוכן שיווקי. נניח שמגלים, נניח שאחד מאיתנו מפרגן לגדוד שלו במילואים, צורה לא אתית, ואילו אחת, יש כל כך הרבה פרשות שאפשר מקדמת חופשות בפריז. אני לא מאמינה, אני סוגרת מיקרופון. אני לא מאמינה מה שאני שומעת. לא, אתם שומעים? לי יש אייפון. הוא בלתי פריץ? לא יצליחו מנהלינו לפרוץ את הטלפון שלי? אז זאת אומרת, תמיד בעניין של בהבטחת מידע זה בסופו של דבר של איום הייחוס, זה threat modeling. זאת אומרת, אם מנהליך, מנהליך זה אנשים עם יכולות טכנולוגיות ואמצעים מסוימים, בכל אופן מוגבלים. רשות ציבורית, אבל נניח אל מול המשטרה, שהרי היה את הפרשת הרוגלות, נכון, בטלפון. נכון, אז ברוגלות בטלפון, אז לכאורה, אני לא יודע, לא זוכר בדיוק מה היה המסקנה בסוף, אבל למשטרה יש גישה או לפחות הייתה גישה לפגסוס, לכלי של NSO, הם יכולו להתקין אותם על המכשיר. וזה הבדל מאוד מאוד גדול. מול מכשיר פעיל יש הרבה מאוד מה לעשות. כי הוא פעיל, הוא מקשיב להרבה דברים, הוא מקבל מיילים, הוא מקבל וואטסאפים, הוא מקבל זה, ויכול להיות שבאחד מהתוכנות שמותקנות על מכשירך יש איזושהי פגיעות שניתן לנצל אותה על מנת להתקין כלי רוגלה על מכשירך. אבל כל זה כשהמכשיר שלך בחיים. כלומר, חכם אדם שמנסה שלא יפרצו לו לטלפון, זה לא צעד בלתי חכם לזרוק אותו למצולות הים. אני חושב שבהחלט, זאת אומרת, הדבר הכי טוב שמקנה לך, שוב, בהנחה שלא התכוננת קודם, כן? אומר, הדבר אבל באמת הכי טוב לעשות זה לכבות את הטלפון. ברגע שאתה מכבה את הטלפון עובר גם למוד אחר, גם מבחינת פריצה פיזית. וואלה. כן. פשוט לכבות. כי אומרים, תראה, טל בארי, אנחנו חושבים פה כהדיוטות בראש שלנו. יש נניח 6 ספרות בקוד, כמה זה 990 מיליון אפשרויות. מה הבעיה כבר לייצר תוכנה שמריצה את כל הסיסמאות? ואכן היו אנשים שעשו את התוכנה הזאת. ואז בא אפל ואמרה, כמו שקורה לך לפעמים כשאתה טועה, לפעמים בפין קוד של עצמך, בסיסמה הזאת, אחרי X... זה נועל את הטלפון. נועל את הטלפון, אתה אומר, אתה יכול להכניס את הבא אחרי 30 שניות וכו'. נכון. אז זה אמצעים שהוכנסו, אפל נכנסה... אבל משהו שם לא ברור, אם מישהו נותן את השעון החכם שלו, אז זה לא ברור כאילו מה מונע דרך זה להגיע.
אבל בוא נשאל אותך עוד משהו. מה אחרי 10 דקות בתוך הים, הפלאפון הזה כבר הוא סתם חתיכת ברזל הרי. let alone, לא יודע כבר כמה שעות אנחנו אחרי המאורע, לא ברור לי הפטישיזציה של הטלפון הזה, אבל זה כבר בתחום הפסיכולוגי, זה לא בתחום הטכנולוגי. לא, כן, כי הבטיחו כסף. אולי רוצים לתת אותו לחיילים, לחטופים שחוזרים, משהו להעניק להם. מה עם הטלפון של אוריך? מה עם הטלפון שלו? טוב, תודה, מה שלומך? אם אני מוחק את הוואטסאפ שלי, הוא בלתי שחזיר? אם אתה מוחק את הוואטסאפ שלך, בוא נעשה אחד, נתחיל ברינה. אנחנו בעצם, למי שמצטרפים אלינו כעת, המדריך השלם לשיבוש הליכי חקירה, רינה ועקיבא כאן באולפן. טל בארי, בבקשה. בבקשה. אגב, עוד שיבוש חקירה, אני לא... I'm not a lawyer, אבל, וצריך לבדוק את הדין בישראל, בארצות הברית ממליצים כן שיהיה לך את הסיסמה, 6 ספרות האלה, ולא ביומטרי, כמו פנים או טביעת אצבע, כי באמת לא ניתן לאלץ אותך לפתוח את מכשירך. אתה צריך למסור את זה לחוקרים, ואתה יכול לשמור על זכות השתיקה. לעומת זאת, הדין בביומטרי הוא לא ברור. זאת אומרת, וגם אולי אפשר לעשות לך פשוט לשים את הטלפון מול הפנים שלך. נכון, אני הולכת מיד לשנות את זה. כי אצלי זה זיהוי פנים. אז אם יעצרו אותי, הם יוכלו לפתוח... יוכלו להדפיס פוסטר של רינה ולשים עליו את הטלפון. לא, ישימו לי את זה, קושרים לי את הידיים, שמים את הפלאפון מול הפרצוף, וזהו. כן, אז עוד שיבוש חקירה, כבר יש לכם 2, אתם במצב טוב. זה מצב טוב. מילה אחת על אוריך. אני חושב שיש לאנשים בדיסוננס, שוב, כמו כל דבר בחברה המשוסעת שלנו, אין שום דבר תמים, זה הכל ביפולרי. אז לאנשים נשמע מאוד מאוד מוזר איך מדינה שפורצת, לא יודע, לטלפונים שהביאה את הארכיון של האיראנים, לא יכולה לפרוץ את הטלפון של האוריך הזה. חודשים. אז קודם כל, כמו שאמרנו, טלפון כבוי הוא מאוד מאוד קשה לפריצה. אם יש לך טלפון, אני אעשה גם קידום מחירות לאפל. בטוב טוב. בטוב טוב. כן, כן. לא, לאפל, לא, אני לא מועצק שם. אם יש לך אייפון חדש, מצבך, והוא כבוי, מצבך מול המשטרה, לדעתי, אני לא יודע, הוא טוב. הוא טוב, קשה, והסיסמה שלך היא לא 1-6, או התאריך לידה, או משהו מאוד טריוויאלי. מאוד מאוד קשה למשטרה לפתוח את זה, וזה לא קשור אם זה היה אוריך, או הפצרית, או זה עניין טכנולוגי. ואני חושב שזה מאוד, בעיניי, הנושא מאוד... אני עוד לא הבנתי את העניין עם הענן. עדיין אני חושבת שבענן אפשר להגיע לענן. בהחלט, אבל אומר, זה מצריך שיתוף פעולה של הנחקר. אוקיי. טל בארי, זנגו. סבבה, אנחנו... למדנו ונפנים. כן, בחקירה שלנו אנחנו כבר נדע מה לעשות. תודה רבה, היה לי לעונג. תודה לך. ביי ביי. ביי. אנחנו ממשיכים. סתם, אתה רואה, סתם...